התכתבתי לך, אתה שומע אותי? שומע. שאלת על המסלול, יקי טסה. יקי ג'ולי, יקי לדל בני יקי ג'וליאן? שומע אותי עכשיו? נהיה לך שקט? מה זה? נהיה לך קצת שקט? יותר טוב? זה ההשתקה האקטיבית. פה יהיה לך גם מפה, גם את כל מה שאנחנו עושים. נוסף הרצה להתיישר. תכף נראה איזה... הרעידות האלה זה בגלל שאנחנו לפניו. בגלל שהוא מהפרופלור שלו עושה לנו רעש, עושה לנו רוח. מה שאני עושה, אני מחכה, 37 מעלות הזה צריך להגיע ל-50. את המנוע? כן. 50 מעלות, אני אוכל לעשות את הבדיקות. את כל הבדיקות של ה-Pre-Flight עשיתי כבר, לפני. Before starting, אין פסנג'ר בריפינג. נמרי, כל תקלה שיש, אתה לא נוגע בכלום. באמרה ונחיתה רצוי שתשים את הידיים ככה, כאילו, תשמור אותם אצלך, שלא לך איזה אינסטינקט לגעת בזה או משהו, מכל סיבה שהיא. טלפון גם כן לא פה, כי זה יכול להפריע לליפול. יכול לשים אותו פה, יכול לשים אותו... כן, איזשהו פה, בדיוק. מעט תחת לרגל, זה מצוין. חילוץ, אמרתי לך אם קורה משהו, אם אתה לא מרגיש טוב, יש לי פה שקיות, שמתי לך שקית, בפנים יש שקית נייר ושקית... כאילו שקית הקהל ושקית... איך אתה בסדר, אתה... לא נראה לי שצריכה להיות בעיה, גם איזה גברי יחסית טוב, לא... לא צריכה להיות בעיה. אנחנו טסים מכאן, ממרים מפה, טסים תל יונה שזה חוף ראשון, לאורך החוף עד רידינג, שזה איפה שהיה שדה דוב, נמל יפו, מסתובבים חזרה, מגיעים לתליון הממשיכים עד נקודה שנקראת, סליחה, פה, שפך, לפני פלמחים וחוזרים חזרה דרך כל הסיבוב לראשון. זה הרעיון, נמליך אותם קצת. עכשיו, engine start עשינו את כל זה, ignition, הורדנו, throttle עשינו ועכשיו אנחנו נעשה את הבדיקות. בכיף, מה זה? למה לך? רגע, אני יוצא קודם ואז אני לא יכול לך. את הסרט אחר כך. איך היה? היי, מדהים. תודה רבה לך. כל הכבוד. תודה לך. תהיה בריא, תחלים מהר, תחזור חזרה ל-100% קשירות. כן, בקטנה. ותבוא לטוס בלי קשר לפציעות וכאלה. ברור. סבבה? יאללה. טוב, אחלה. מבצעים, שולחן לבורדינג.